שם מלא, דניאל, מגירה, מעין גימל י' רש"י, לא רשום בתעודה. מגירה. נולדתי במרוקו, דניאל, אמא שלי חנה, אבא שלי שמעון. איפה במרוקו נולדת? בקזבלנקה. בקזבלנקה. ואתה יודע באיזה שנה? 40? ב-9. 49. אני לא טועה. כן. כמה אחים גדלת איתם? בבית, אנחנו 7. 7. אבל כשאני הגעתי עם מערכת הנוער. אוקיי. ואבא שלך, במה הוא עבד? מן העבודות, כמו שאמרתי, עם אמריקאים, עם זה, עם פה ושם. חרוץ. ואימא שלך, היא הייתה בבית? ובאיזה שכונה גדלת? גדלת במלח? זוכר, רחוב... יצאתי משם בגיל 4, 5, יצאתי ממרוקו. אוקיי. ולכן, אני זוכר פחות או יותר, הייתי בית כנסת, קוראים לזה החיידר. חיידר, כן. בית כנסת זה של משפחה של אמא שלי, בית כנסת. לוקחים אותי כמוגבל מגיל 3. נכה, פוליו. אחד השכנים שלי, אבא שלי משלם לו, לוקח אותו לכתפיים. עד החדר, בית כנסת. מהרב ויושבים ככה. והיה דואג להחזיר. יום אחד שכחו אותי בבית. ובבית כנסת זה היה בית ספר שם, נכון? לא, בית כנסת, בבניין, 3 קומות. בית כנסת. איך הוא היה נראה מבפנים? כניסה, ברור כניסה, מקומות, ספרי תורה, בית כנסת. ואיפה האנשים? אמא נגיד, איפה היא ישבה בבית כנסת? היא באה או שהיא הייתה בחוץ? לא, אני לוקח אותי, מישהו לוקח אותי בחדר, בבית, אני יודע. בית כנסת, אמא שלי כן, מסורתי שהיא, סבא שלי, של אמא שלי, דראי. השאלה שלך הייתה בבית, כן, בבית. ובחיידר, נו? מה למדתם? לבית, שזה מסתובב הרב. ואתה זוכר מי היה המורה? איך קראתם לו? בגיל 4-5, לא זוכר. סבבה. לא זוכר. אבל האחים שלי למדו באליאנס. היה שרת תורה. לכן אמא שלי, דוד שלי, אמא שלי, היא כמו אשכנזים, לא אשכנזים, מרוקאים. היא בדרך כלל זה 6, 7, 9, 10. ילדים, במשפחה. אבל סבתא שלי עם תלימה. רק 2. לבד. אבל מה? מעמד בינוני, שלחה אותם לימודים. ידעה, אבא שלי. ודוד שלי. ידעו. אז אמא שלך ידעה לקרוא ולכתוב. ברור. היא למדה באליאנס? כן, באליאנס, כן. במרוקו. תיכון. ואז אתם עליתם לפני שלמדת שם. בן כמה היית כשהגעת לארץ? כשעליתי לארץ לקח לי 9 שנים להגיע. כי היה אז מלחמות.
צפון, מצרים, סוריה, זה וזה, אמרו, במלך מרוקו, סגור. כי מפה יש שם מגיעים, תתחיל להתרגש, כבר בסדר. כאן מסעדר. אמרו להם, עצור, סגור את הדרך. סגר, אין יציאה. אבל בכל זאת, יצאו, כל מיני פה דרך בורמה. כן, דרך בורמה, כן. ללא... ספרד, מרוקו, ספרד, אלג'יר, טטואן, חוב. כשאני יצאתי, באו להורים שלי, היה להם סורנות. רגע, אמרו להם, כי הדרך סגורה, אין לצאת. אנחנו ניקח את הילדים, נוסחים, בהמשך. אמא שלי אמרה, מחר תבואו, להתייעץ לבעלי, ולכן תשובה. באו למחרת, אמא שלי, אבא שלי, התייעצו, באו למחרת, כן, וגם 4. אחים שלי יותר גדולים ממני, ואני הייתי הכי קטן בקבוצה שאמורה לצאת. הגיעו עד אליי, אמרו לא. מי? כי המסיבות, אמרו לו, תראה אותי יתים גביים. העץ? אמרו לא. אמא שלי אמרה להם, אני לא שולחת אותו לבד. לקבל מים, זה במקרר, מים. העיקר אומרת להם, הוא לא לבד. 3 אחים שלו. הם ידעו. לא, אף אחד. אף אחד. תודה. הסכימו, כביכול טיול. אמרו לנו לשיר, אוטובוס, הגענו לאיזה חוף, אוהל, גלידות, ולשיר. שמח, טיול כביכול, כביכול. זה גיל 5, קצת יותר, בלילה, תוחוב. קצת להתארגן. יוצאים לדרך. חצות, 12, 1 בלילה. ויצאנו על החוף. אחים שלי. אחד לקח את הגביים. סליחה. ובדרך. ביניהם היו גם ערבים, היו גם ספרדים, לעבור גבולות. הגענו, הופיעו, באו 4 סירות. פק, 25 ילד בערך. כן, בערנו אותנו לסירות, דגדג ולספינת דייג. ספינת דייג. ברקו קוראים לזה, כן, ברקו, ספינת דייג. קצת בערך, בלי אורות. ולעבור גבול, מרוקו. יש פליליה, יש פליליה. שמה, פליליה, טטואן. אם שמעת על ספינת אגוז? כן. ספינת אגוז הביאו אותה עם אותו דרך. אותה גם. באותה שיטה, באותה דרך. כן.
ופתאום, תראו, זה אור, הכניסו אותנו, אני זוכר, פתחו, ספינת דיג. בספינת דיג, סרדינים, עטות. אז פתחו, זוכר את זה, לא אשכח. פתחו, אוויר, תורסים, בדיעבד, שם איזה בקבוק, זה רק בסרטים הפיראטיים, ראיתי את זה עוד הפעם. זה בקבוק מזכוכית, ירוק כזה, ומזגו לנו מזה מים. מה? טפל, אבל מהצימאון, מה אכפת לנו? שתיתי, אתה לא אשכח את הטעם הזה. הייתי צמא, בטוח גם הם, איזה שהייתי. ושתיתי, סבל. שתיתי. הגענו לאיזה גשר, הורידו אותנו, באו, הכל מתואם, הכל בבוקר, ספרדית, בונוס דיאס. ידעתי משם כבר ספרדית. כן, כי גרנו, כמו שאמרתי, בצלג'יר. אני שם 4-5 שנים בצלג'יר. כי משם היינו אומרים, אין משפחה לעבור. מה רוצה להגיד? כן, ידעתי ספרדית. בצלג'יר. אז היית בטנג'יר 5 שנים אמרת? בערך. 4.5 שנים, 4-9, פה אולי אני 4-9, בצלג'יר 5 שנים, אני באיזה בית מלון כזה נטוש, דרך הסוכנות, דרך נתנו לנו אוכל, כן, כל אחד מקבל את ההספקה שלו, אבא שלי לקח תפקיד, חלק חלב, שנקרא כאן כזה. ואני זוכר. ברור שאתה זוכר. משם המשכנו, לאיזה גשר ככה, מתחת לגשר, רק עלה לגשר, אותו גשר העתיקה כזה. גדול. אומרים אנשים שמאלה, בעבודה בבוקר, בונוס דיאס. באו רכבים. כן, מתואם, באו רכבים, 4-5 רכבים, טרק, זה כמו מנזר, מה שאני זוכר, היה בו כל מיני... איך קוראים לזה? מסגל? מנזר, יש כל מיני פסלים. נכון. זה לא מנזר, זה בית מלון, אבל הוא... ישו ככה, פה. בגלל 3 קומות, ענתיקה. ולכן ענתיקה, שזה לא שכח. בסדר, אכלנו לנו בבוקר, סרדינים, אני זוכר אפילו אותם. סרדינים. רעבים. אחותי, לא זוכרת. יש לי אחות, היא בת 80, אבל יש לה זיכרון. כן, היא הייתה יותר גדולה ממני, אני הייתי שם קטן. אחי קטן בן 4. אחותי, אח שלי, 2 אחים ואני. וכדרך אגב, אנחנו 7, אחות בהתחלה, אחות בסוף, ו5 בנים, ואני האמצעי. טוב, נחזור לדרך. רגע, אז הייתם בטנג'יר לבד? לא, ביחד עם ההורים, לא עם ההורים. עם ההורים. עם ההורים. אז כולכם, כל המשפחה יצאה לטנג'יר. שם נפרדנו בצלג'יר. בצלג'יר היה פיצול. הפיצול אמרו להם, תכף, שם באו הנתנוע, שאמרו להם, אנחנו ניקח את הילדים ואחר כך אתכם. אוקיי, הבנתי.
כי הדרך הייתה סגורה, לא הייתה אחרת. ובטנג'יר היה כן. בית ספר? כן, זה על ארעי, זה לא... צריכים היום, מחר לזוז. לא, אני למדתי, לא אחים שלי. והייתם שם הרבה שנים. הרבה שנים. אבל לא ידעו. לא, גם זה מחר, ואנחנו לא תושבי המקום. זה לא מרוקו שגדלנו בה, אבא שלי יודע, אמא שלי, משפחה. עכשיו זה כאילו ארעי כזה, הארעי הזה לקח 4 שנים, פלוס. הזמני הזה. כן, שם. אחותי מספרת לי ששמה הייתה יהודיה. והיא כביכול, ומאחותי. עכשיו ככה מדברים על דה ודו. זאת אומרת, היא נכנסה, נכנסה, ראתה אותה. היא חללת, יהודיה. היא ראתה אותה, 16. ואתה שמיעה, לא ראית כלום. כולם חשבים כביכול, היא נוצריה. כביכול. זה מה שהבנתי. אמרת לה... כי כל הבית, כל המדינה זה כולו פסלים כאלה. כן, אמרתי. ושם אנחנו נתתוואי, אני לא זוכר כל כך, להשתדל. ושם לג'יברלטר. ושם לג'יברלטר, גם זה. מג'יברלטר לצרפת. זה אתה על ג'יברלטר. איך? אתה עשית את כל הדרך הזאת או אחותך? ביחד, לא, ביחד, אנחנו 4. אני כבר התנתקנו מההורים. אוקיי, אז... אמרתי לה, בצלג'יר התנתקנו. נכון, אז 4 בנים או 3 בנים ואחות? בת ו3 אחים. 4 ביחד. אמרתי הבכורה. אמרתי לך 2 אחיות, 1 הבכורה, 1 ההתחלה, 1 בסוף. ואני אמצעי, שנביץ. צרפת, ואותנו שם זה מחנה כזה, כן, זה נראה כמו מחנה צבאי. הם ברזים בחוץ, ברזייה, בחורף. שלג. בובה כזה. ושומיני זה נור חימום כזה, נותנים לנו בלוקים כאלה, שחורים כאלה, פחם. זאת. הבוגר קלטה על דלת סגור, מהקרח, מהשלג. ברזים אין מים. ברזים, ברזייה. כן, כן. כמו מחנה צבאי. ברזייה, כל כפו. מה עושים? מלאים בלי מהקרח, מהשלג. נתנו רחימו הזה, יש מים. וכמובן נתנו לנו ארוחות. הולך כמו מסין, קבל ביבי לחדר. בחיים. ושם נשארנו שנה, בצרפת. למה? שוב פעם פה נכנס לתמונה. כי להביא... טוב, אחים שלי יקחו אותם לקיבוצים. זה משפחה פה. משפחה של אבא שלי בצפת, עתיקים, בכנען. משפחה של אמא שלי, על האח, היא ואח שלה. אח שלה גם כן למד מרוקו. פה היה דבר שהגיע כי הוא... למד. באנו
והגענו. היינו ברמלה, מעברה. כן, איזה מעברה? מעברה ב', רמלה, מעברה ב', ב'. תראי, פח. כמו בכלל, צבאית, אני לא הייתי בצבא, אבל קצת יודע. בכלל, צריב, פח למעלה, לא כפו לנו. בברז בחוץ, בבור שירותים, בור סופג, ליד בול. אבל גינה, סבא שלי חרוץ. פה נעדה, פה תפוח אדמה, פה. כי הוא בא, חוץ לארץ במרוקו, והכירו בקזבלנקה. הוא בא, כן, שלוח זה עיר, היום זה ספר לכל דבר, זה שלוח, זה עיר, יש חדשות, אני שומע חדשות לפעמים של מרוקו, ספר, זה בהרים. והוא בא, חרוץ, בגילדו שם, והוא פה במעברה, קח שטח כמה שאתה רוצה, מים, יש מים. ברז אחד, זה שלך. גדר כזה, זה גדר, אני זוכר אותו במעברה. זבוב לא יכול לעבוד. זבוב. כל יום שהוא בעבודה עבד בדחק. עבד בדחק, סבא שלי, כל יום הוא עבד לו איזה חוט ברזל בדרך, איזה קרש, איזה פח, טק, כושר. וככה עברו שנים, לא עברו עדיין שנים. באו, הסוכנות. המציאו לי, אז המציאו לי, הייתי ילד, לא ידעתי מה אני רוצה. לקחו אותי הפרידר, אשקלון. משפחה, יש לה ילדים, זה וזה. קיבלו בשבילי, כן. כן, זה הכל מצוין. אבל אני לא מצא את עצמי. למה לא מצא את עצמי? חסר לי את החום, האבא, חסר לי משהו, לא ידעתי בדיוק מה אני רוצה. בפרטים קטנים, באמת, על פרטים קטנים הייתי מסתכל. שהיום אני לא מסתכל עליהם. דוגמה. אני אוהב שוק. דוגמה, שעת ערב. פעם אחת נתנה לי, פעם אחת היא... הילדים שלה, שני ילדים, בצדק. הילדים שלה קודמים. אני ערכה קודמים. זה אחד הדוגמאות. ביגוד. הביאו לי ביגוד, חבל על הזמן. שלהם בשבט. הביגוד. זה לא של הארץ. ג'קטים מהאור. אני שואל, אני יכול לחבוש באש. בגילי, פחות או יותר. 3. לקחו אותך למשפחה מאמצת כלשהי? אפשר לקרוא את זה מאמצת, אפשר לקרוא את זה... כן, מסוג. כאילו, סוג של... סוג, כן. בפרידה, אשקלון. באשקלון. כן, הפרידה. והאחים שלך באותו הזמן... אחים שלי... בקיבוצים. לא, מוסדות. מה? מוסדות. כן, מוסדות, כן. מסגרת. ואחותי, היא הייתה בכורה. היא... כן, ואחד אני פוגש שם, לא פחות או יותר, אני פוגש. זה לא בן אדם עובר. באתי עם הילדים שלה, בעלה של המשפחה. וככה ידעתי עברית. אז הם אומרים לי, אתה יודע מי זה דני? מי? זה נשיא המדינה. ולמה זה נשיא המדינה? פה ושם אמרו את פרזידנט, אני יודע מה זה פרזידנט. לא. הוא עבר רק בשבת. יצחק בן צבי, נשיא מדינה מספר 2 של מדינת ישראל. כן. יום אחד אני ככה בשבת, רק בשבת הוא היה הולך, אומרים לי, וזה שהולך אחריו, זה שוטר שם, בגלל אזרח אחד. אומרים לי, זה שהולך אחריו, זה השומר שלו. כי הם ידעו, גרים שם, נולדו שם.
יום אחד אני הולך בשבילו, אני פוגש אותו פס לפס, פנים מול פנים. אתה שבת שלום, אדוני הנשיא. מסתכל עליה, שבת שלום. בשביל כזה שם, באפרידר. זה ככה, שבת שלום. וכל לך, אמרתי לו, דניאל. אמרתי, דניאל, יש לי בקשה באחד. יש לי בקשה מה. אני, שבת שלום, תראה אותי, תוציא אדוני, כי אמרתי לו, שבת שלום, אדוני הנשיא. עכשיו אני רוצה לו. אני מבקש, בבקשה, דניאל. אחרי קוראים דניאל וקוראים יצחק. פשוט. לי שבת שלום, יצחק, לא מיצחק. קיבלתי, כן? עשיתי לה 10. דרכו שלום לך, כל טוב לך, ותשך לי דרכו, הולך לבית כנסת, שבת. וכן, אבל שם לא מצאתי עצמי, יום אחד לקחתי את הרגליים שלי ועליתי על אוטובוס, הלכתי למעברה. חזרת? אחרי כמה זמן? 6 חודשים, משהו כזה, פלוס מינוס. זה כמו בסרט שלח שבתי. לא רוצים שיקום, לא רוצים מעברה. היית בסרט? כן, ברור. ברור, זה סרט נוסטלגיה. עכשיו, באו עוד הפעם בית הנוער. היה לי משפחה של אבא שלי בצפת. אימא. אני חושב שלא טעיתי, אני בהתחלה הלכנו לשם. עכשיו אני נזכר. קודם כל היה צפת. אחרי צפת, לא מצא את עצמי בצפת, רמלה מצא את עצמי במעברה. כי דוד שלי, אח שלי, אמא שלי, צרי פה, 11 ילדים, ואני משחק איתם במעברה, לא חשמל, מי רוצה חשמל? רוצה חום ואהבה. ככה אני, אולי, כן, אמרת, תעזור לך. סבתא שלי אהבה אותי. אז היית בצפת בסוף? בצפת, כן. בצפת הייתי שנה. אח של אבא שלי, אגב, זה 2 אחים האלו שם, ילדים, משפחה, ואחד היה סטודיו בצפת, בכנען. סטודיו לאומניות, לתמונות, לתיירים. בתים, כל בית. בתים של פעם, אחרי כיבוש צפת. ואחת האחיות של אבא שלי גם גרה שם, הייתה בבית חולים בצפת, יש לה בית 2 קומות. ילדה. כניסה בבית ערבי. הכל יש. היא לא התחתנה פעם, גם אחותי הייתה, לא נזכר, גם אחותי הייתה. אבל היא יותר מדי פדנטית. לא על הילדים, לא יודע איך להתנהג עם ילדים. עכשיו בדיעבד אני יודע. גם אחותי, אבל אני בדיעבד. אבל הכל יש. הכל יש, הכל. צחקת לי מעיל. גדים, לא חסר כלום. אוכל, הכל. אבל מה, אתה צריך משהו, מי נגע בזה? ואתה חושב ככה, וככה מחזיקים את המדלג, וככה רצית לכוונה טובה. אבל יותר מדי פדנטי. ואני מטבעי לא אוהב שמלחיצים אותי. אם אני מלחיצים אותי, אני יכול לוותר על הכל. והכל אני יכול, בלחץ, לא שום דבר בלחץ. דוגמה, אנחנו הולכים, הולכים לאיזה חתונה, הולכים משהו, אין, אני לא הולך. מה? לא הולך. לכו. דוגמה, זה יכול להיות. אז היא יותר מדי פדנטית. נעזור לצפת, היא יותר מדי פדנטית. ואחד לקחתי את הרגליים שלי בצפת, מוסתלים. וזה הכל. אני... בתלג'י שהיינו, זה גם כן תלג'י, זה היה על הר. ואני הייתי כבר ספץ. הם עקלו אותי עוד לרדת, אבל אני נופל. מתפרק לגמרי.
פת, לא, בברתי, טיק טק איזה קטע. אח שלה, שילדים, עצמה אחרי, תעשו אותי. עליתי לתחנת אוטובוס, אין לי כסף, אין לי כלום. עכשיו הכסף, עליתי, אמר לי לנהג. אתה רוצה להגיע לרמלה? אני קודם כל תראה תחנה מרכזית, תל אביב, מצפת. כן. אתה יודע כמה מישהו שלמעלה. ככה הגעתי לתחנה מרכזית, והגעתי לרמלה. מי היה ברמלה? אח שלי, אמא שלי, משפחה, יש לו 11 ילדים. סבתא שלי, סבא שלי. כן, ברמלה. אז כמו שאמרנו, רמלה, צריך סבתא שלי, דוד שלי, 11 ילדים, עוד איש דואר. אמרתי, כל היום אני שם, צעקים, עצים, זיתים, חשמל, אין תורה, כלום. אבל מה, היה לי כיף. באמת היה כיף. לי, בכל אופן. סבתא שלי אומרת לי, מה, אתה כל היום איתם? לילה פה, אתה לא שלך. כנראה, בדיעבד, אני ככה רואה את זה היום, זה סוג של אחריות. זה הדרך שלה. ההורים שלי לא פה. אבל סבתא נשארה איתם. זה בן שלה, חדים שלה. אתה פה. כל היום תהיה איתם, אבל בלילה אתה שם פה. וכך היה. כל מיני חוויות. אתה תספר לך סיפורים מאוד מספיק. כן, מה עשית במהלך היום? במהלך היום משחק איתם. אחים, פרדסים, יש מושבים, על ידינו, מטעים, תפוזים, זיתים. משחקים. הם לוקחים מקל, בעץ. יוצאים איזה מסמר 10, זה מסוכן. לא היה משהו אחר. הוא 5 שמנים בבלים. הוא גוגאים, והכל חול. אין שבילים, היום זה וזה. פרדסים. אני זוכר, מעץ. מסמר 10, השגנו, כל אחד משים אותו. משזים אותו, קושרים אותו עם חוט לזה, ולעצים. רק מקלע. סוג של משחק. יום אחד הלכתי להביא את שלי, קרא לי פה. בן דוד שלי, אלבר, אברהם. הוא זרק את שלו, לא שלו רק לעין, מסמר 10. משזים אותו. עשה לי פה. ואני מגולח, עדיין סימן קטן, זה עבר, נסגר. באתי הביתה, דם, סבתא שלי פשוט. מה זה פשוט? רק קורקום, קורקום. פרט. הקופת חולים, פחור. זה נכנס חלוד. אני זוכר. זה קורקום, נסגר הדם. וזה היה תרומות סבתא, כמו שאומרים. פעם. אז ההורים שלך היו ברמלה כבר, הם הגיעו? לא, ההורים שלי לקח להם איזה 6 שנים אחרינו. אבא שלך. אבא שלי ואמא שלי לא, ביחד באו. והאחים שלי, אחד נולד בדרך, בסלג'יר אחד נולד. גם קוראים לו אברהם. אברהם, סמי. אברהם. ואחותי, ואחות אחד נולדה פה בארץ. לי הכי קטנה. אחד נולדה במרוקו הבכורה, והקטנה נולדה פה. סגרו אותה בסתם. כן. איפה אנחנו? אז החיים ברמלה שם, עם המשפחה, אז זה היה סבא וסבתא ודודים. כן, דוד שלי פה גר, השלחת ילדים, כמו שאמרתי, משפחה. ופה אין לי עוד משפחה ברמלה, אבל לא קרובים. הדוד שלי, הבן שלהם. אח שלי, אמא שלי, ויש לי עוד משפחה מצד אבא שלי, גם גרו ברמלה. אבל גרו קצת רחוק, העיר.
היום אחד, סבא שלי היה עושה ערק. היה תות, היה לו עץ. בגינה עץ, אבל מה זה העץ? כך. תות. תות צודק, אבל לא, תות עץ. שחור, כל אחד כך. ונפל לך אחד, זה פטל, אבל פטל לא גדול. מה הוא עשה? הוא הביא שני חביות. השמש עלה את זה טוב. תאפה קצת. הוא לקח שני חביות, חתך העץ, שם, ממלא אותם, נותן להם עד שזה יצפח. עלה יש להם, על המעלות 10 חביות. ועושה זיקוק. הוא למד כנראה מאיפה הוא בא. כל מיני צינורות עם כל צפצוף. יום אחד היה בעבודה, אין דלת עם כלום. הייתי בגיל 12-11. ערק שותים, לקחתי כוס, שמתי אותו, טק, חיכיתי, ככה. וזה עדיין, לא זוכר, רק בתהליך. שתיתי אותו. והרגשתי, עלה לי, אדום. ערקתי, ערק. היום בדיעבד, אני לא יודע. חזרתי הביתה, הסבתא שלי קלטה אותי. מה יש לך? כלום. לא. אתה תגיד לי, אמרתי לה, ככה וככה, נתתי כוס, ראיתי אותו. חלב, תשתה, בשביל לקרר את השרפה הפנימית. והסבא שלי מעמד, אמרת לו, תשמע, 2 מילים, אני אגיד לך. לא יוצא לו. לכבד. הוא ימין לאחרונה. 2 מילים. אתה עוד תזכור, שים דלת, מתי הילד זה מת. אם לא תזכור, מתפרק את הכל. כלום לא יישאר שם. וזרק את לזמן. ותענית, תסגור. הוא דאג לדלת. משהו. זה כזה, בשביל כן. ואיך זה היה ללמוד כל כך הרבה שפות? ספרדית, עברית? עניין של חוש זה קליטה. שהאח מדבר רוסית, אבל הוא... זה עניין של גם קליטה. יש בזה משהו. כאילו קל לך עם שפות? איך? קל לך עם שפות בכללי? אתה יכול ללמוד מהר יחסית? כן, מבחינת קל. עד כמה שניתן קל, כן. באמהרית אני יודע כמה מילים, משכן אני אומר להם, מה אתה יודע אמהרית? אמהרית אתיופי. כן. הוא ברוסית. אז אתה שומע ואתה... זה קליטה, זה חוש. כן. שמיעה טובה ואף טוב. מאחד קשור לשני. אף סגור. והתרגשת להיות בישראל? כאילו ציונות? ברור, עד היום אני מתרגש. מה זה מתרגש? עד היום אני מתרגש. כן. ספר לי עוד. ספר לך. תראי, זה לא היה קל, אבל זה היה מתוק, זה משהו שאי אפשר במילים. דל להסביר, יש דברים שאי אפשר להסביר אותם טוב. אוהב את המדינה ועוד מעט לתפארת, מדינת ישראל. אוהב חגים, אוהב מוזיקה, אוהב ים. אתה זוכר קצת איך חגגתם את החגים ביחד כל המשפחה? אין, מפוצלים, לא היה כל המשפחה, כן, היה, זה חג, יש לי תמונה מזכרת שם בתלג'יר. יושבים ביחד, חוגגים פסח, ערב, ליל הסדר. באתי קטן, אבל אחותי, חנובה, נתן לך כתובת שלה. היא יכולה, אלה שמספרים סיפורים, איך קוראים לו? מה? יש מספרים סיפורים, ערב בבת ים, חולון, זה איפה? מכירה את זה? יש, שכחתי את השם שלו. אלה מספרים סיפורים. זה יכול להיות אחד מהפלמ"ח, אחד מפה, ואני אוהב היסטוריה. וכדומה.
טוב, נחזור לענייננו. איפה הגענו? אתה זוכר את המימונה במרוקו? טיפונת? כן. זה בא, שאני זוכר מהמימונה, זה בא כמו סוכר. זה בא כמו גביע כזה ככה, וזה גוש. כמו פירמידה. זה בא כמו פירמידה, עטו בנייר כחול, אני זוכר. מוכרים אותו במכולת. כן, במרוקו. חנויות כאלה, בעיקר מימונה. אמרתי לו, דבר כזה ככה. זה סוכר, שמים אותו. כן, בתמרים, בעוגות, כן. והשכנים באו? חגגתם? או שאתה לא זוכר? כן, זוכר, כן, מימונה זה ברצועה. כן. זה לא זוכר משהו מן העבר היום. תדח. היום. אבל יודעים מה זה מימונה. ובטנג'יר כן, עשיתם חגים? ברור. איך זה היה להיות שם במלון הזה? היה מטבח? איך אכלתם? לא, שם מכינים אוכל וזה, וכל אחד הולך עם המסים שלו. זה מלון שכנראה הסוכנות, זהו. זה מה שהיה. כן. אבל בסך הכל, זה כדאי, בכללית, כל זה. ומה שבא קל הולך קל. זה דבר כללית. מה שבא קל הולך קל, דבר שמביאה בשבילו, נהנית ממנו. בשביל להגיע לפה, קל. מה, היום באים, ישר דירה, ישר בית. הדברים, זה לא היה מה שהיה אז, אבל צריך לאהוב, זה פנימית, זה משהו, אהבה, מילה מורכבת. אהבה. מילה מורכבת, גדולה, מן החיים, אהבה. למה הם עולים פלסטין? במרוקו אין פלסטין, אין פלסטין. פה הבנתי, הגעתי לפה עכשיו, היום. פלסטין, ערבים. פלסטין. אבל אז במרוקו עולה מציל פלסטין, לא פלסטין. פלסטין. בפלסטין, היום. ירושלים. כן. אז אמרת שהיית נכה מגיל 3, נכון? כן, פוליו, אני לא אומר, כן, עד גיל 2.5-3, לא לי שהייתי הולך, החיות שלי, אחותי הבכורה. איך התנהל, כאילו היה לך כיסא גלגלים נגיד כשהגעת? לא, איך הסתדרת? היה פוליו, נכון. קוראים לזה פוליו מינית, בשפה האמיתית. פוליו. זה כל זה נותנים חיסונים, עד היום נותנים כל מיני ילדים חיסונים. אז אחד בזמן, אחד הלך לו ילד ברגל אחד, שני רגליים, ואני אוכל לי רגל אחד. אבל איך זה היה להיות בלי רגל במקום שלא היה בו הרבה תשתיות? כאילו זה לשרוד. אני גדלתי עם זה. אני תנהג אופניים, נוסע על אופניים, ושני סוסים, וילד ים. אז הצלחת להסתדר. כן, יכול לעבור את המכשול. מכשול נקרא לזה. גדלתי עם זה. אפילו אשתי, לפעמים היום. אמרתי, דני, אתה צחוק, אני אומר לה, הם שורחים, וזה מולד כזה. והיא עכשיו יושבת, אמרו לו, תביא לי את זה. תביא לי משהו. אמרתי לו, נו, אתה קרוב, דני. אני אומר לו, כולם משאלים לכם שומות. אז הוא בא לך לחיה, אתה אומרת פה שילך, וקומי. יאללה די, אומרת לי, אבל בכל הנכים כמוך, אל תצחק אותם. אני צחק אותה, מחבק עכשיו. כאילו שיש עם כינוי. כן. כינוי. דני שיתוקי. יפיפו את זה, דני המשותק. שיתוקי.
כן, חשבתי שזה השם משפחה שלי, באהלן, אני חבר על זה, מה אומר? השתגע. אתה זוכר קצת, דיברתם נגיד בין האחים ערבית או צרפתית עם האחים שלך? אבל דיברנו ערבית ומרוקאית, ההורים שלי דיברו מרוקאית, אמא שלי ידעה צרפתית, עשה ללמד ABC. אמרתי, באמת אני לא יודע לבית, ללמד ABC. אתה זוכר קצת מהביטויים שהייתם אומרים? יש כל מיני, כרגע לא עולה לי, אבל אני עלו במילים מרוקאית. נכון, שאתה זורק כזה פה ושם. זורק, אבל יש כאלה, אבל אתה יודע, רק אלה ש... נכון, יש מילה במרוקאית נגיד, תגידי, תזכירי לי. חדש, פסחת. השתמשתם בזה? כן. סחטק הוא... סחטק ו... סחטק, יעני. כאילו, נגיד, שסבתא שלי מדברת איתי, שקופדה, ג'יננה. כן, כן. כן, שפרעדין, תינה. שפרעדין, ומתדס. כרגע. תזכירי לי, אני אמשיך. אפשר קללות תחת עם ג'לק? או, קללות. יש בדייניק, נכון? יש הכל. בטלפון. הטלפון שלך? לא, מישהי, רק קללות. רק קללות? שמעת את זה? אני מקווה שאני... זה סרטון כאילו? לא יודע, אבל כל קללה שלא נדע מצרות. והיא מביאה אותה סלט. גם זה מתפזל. טוב, דני, היא רוצה ממך, לא מהקלטה. ולמה לקח להורים שלך כל כך הרבה זמן להגיע? כי א', שמעת, סגור הדרך. ב', הם חזרו למרוקו. כי שם ראו סגור הדרך, אי אפשר לצאת. מתלג'יר. גם ממרוקו אי אפשר. נכון. אז הם לקחו את המטלטלים שלהם וחזרו עם 3-4 ילדים, ואנחנו בארץ. חזרו למרוקו, בינתיים מסתדר להם, והם נפתחה הדרך, והם עלו. זה לקח להם 5 שנים. כן. דניאל. כן. ויש מסר שהיית רוצה שהדורות הבאים ידעו? מסר? לדורות הבאים? שמי שיראה את הסרטון עוד 50 שנה ידע. כן. אתה יודע, את המדינה הזאת, את המדינה הזאת. יש לנו מדינה מורכת. העול לבן זה שלנו. ומה? הגולה, סוף סוף. תודה להם, סוף סוף, תודה להם. אני עמדתי באיזה מקום, שמתי הולך עם גביים. ואני עומד באיזה קונסרבטוריה בהרצל. נכנסתי לב, לקחתי איזה מוריקה, משהו. אומר, טוב, כמה אנשים עמדו, והיה פיגוע בלילה. נהרגו 2. והם מדברים ביניהם, היה זה, ואחד אומרת לשנייה, ואחד מה אומרת? ואני מקשיב, אני אומר בצד. אומרת לנו פעם, שלא עשו לנו כמו שעשה לנו היטלר. זה היה עוד הפעם, יש לי. אני שם לא יכולתי. אמרתי לה גברת. אמרתי לה גברת, לא אומרת לי כן. אמרתי לה כמו היטלר, לא יהיה עוד הפעם. לא יהיה עוד דבר. אז לא צה"ל, לא היה זה. שהצורך כולנו צה"ל. מבצע. ושנו לי. זה לא יעשה לעצמו. בחיים. בחיים זה לא יכול להיות. ועוד מילה אחת בהקשר להיטלר, מה שמו? זה מחק שמו. כן. אחד שאל אותי מישהו, הזדהו אותך, אני מזדהה? ברור שאני מזדהה.
מהשואה. אז יום השואה, כן, יום הזיכרון, לא, הזיכרון זה אחד לצד. העיקר עם ה... אז אחד שאל אותי שאלה. אומר לי, מה השאלה שלו? אומר לי, תגיד לי, היה לך מישהו? כי הוא ראה את דעות שלי. אומר לי, היה לך מישהו מקרבה ראשונה שהלך במלחמה, באושוויץ וזה? אמרתי לו, מה השאלה? אמר לי, מישהו. תקלתי עליו. 6 מיליון. לא אחד. 6 מיליון האלה. כולם פחדים. יהודים. זה האמת, זה האמת, ברור. כן.